שלום, כאן עורך דין מיכאל דקר ממשרד עורכי הדין כהן דקר פקס וברוש. היום רציתי לדבר על מתן עיכול זמני במעמד צד אחד בהליך אזרחי ובטרם ניתן פסק דין. לעניות דעתי מדובר באחד הפרוצדורות הכי חשובות שיש במשפט האזרחי, בייחוד כאשר תובעים בן אדם שיכול להבריח נכסים. שכן, כפי שבכל תוכנית עסקית, אדם לא ירצה להשקיע משאבים וזמן אם בסופו של יום הוא עלול להימצא בידיים ריקות. כך גם בהליך אזרחי. גם אם התביעה היא הכי מוצדקת שיש, וגם אם הסיכויים לנצח את התביעה הם מאוד גבוהים, אם בסופו של יום התובע יישאר אך ורק עם פסק דין ביד, שהוא יכול למסגר ולתלות על הקיר, אבל ללא הכסף שאותו הוא תבע, אז כל ההליכים המשפטיים, כל הכסף ששולם לעורך דין, כל האגרות ששולמו לבית משפט, שיכולות להיות אגרות גם מאוד גבוהות, וכל הזמן שהושקע, הכל לטימיון והכל לריק. ולפיכך, ההליך הפרוצדורלי של מתן עיכול זמני במעמד צד אחד, הוא אולי אחד ההליכים הכי הכי חשובים שיש במשפט האזרחי. וכיצד מקבלים בעצם עיכול זמני במעמד צד אחד, ועל מה מדובר? מדובר בעצם בבקשה שמוגשת במעמד צד אחד, שבו התובע מפרט לבית משפט, או לפחות כדאי לפרט לבית משפט, את הנכסים שאותו התובע מעוניין לעכל במעמד צד אחד. ומאחר ומדובר בנזק שנגרם לנתבע, שאולי הנתבע בעצם צודק ובכלל התובע מגיש תביעת שווא, ומאחר ולנתבע יכולים להיגרם נזקים לא מוצדקים, אז בית המשפט מבקש מאותו תובע לצרף תצהיר שמסביר בעצם כבר בשלב זה את הסיבות ואת העילות של התביעה שלו. ובנוסף לכך, בית המשפט יחייב את התובע גם להפקיד התחייבות עצמית, וגם ככל הנראה להפקיד ערבות שהיא די גבוהה, ושתכסה את כל הנזקים שעלולים להיגרם לנתבע אם בסופו של דבר יימצא שהתביעה לא הייתה בכלל מוצדקת. ברגע שמקבלים צו עיכול, יש להודיע לכל הגורמים שבעצם אחראים על הנכסים השונים. כך לדוגמה צריך להגיש לטאבו את צו העיכול כדי להקל נכס במקרקעין, צריך להגיש למשרד הרישוי בקשה לעיכול לגבי רכבים, אם מדובר במשכורות או בלקוחות פוטנציאל של הנתבע שחייבים לנתבע כסף, אז אפשר גם להגיש לצדדים שלישיים את צווי העיכול, ואותם הצדדים השלישיים יצטרכו בעצם להודיע לתובע ולבית המשפט אודות הנכסים שעתידים להיות שייכים לנתבע, אודות אותם נכסים. ובעצם הנתבע, תינתן לו האפשרות לאחר שהתובע יגיש לו את כל המסמכים ואת כל הבקשה למתן צו עיכול בתוך 3 ימים, תינתן לו האפשרות לבטל את העיכולים האלה. והעיכולים האלה יכולים להוות מכה רצינית על נתבע, שפתאום ביום בהיר אחד מתעורר ומגלה שעיכלו לו את הנכסים ועיכלו לו את החשבונות וכדומה. אגב, לגבי חשבון בנק, הפסיקה דנה ממש לעומק על היקף תחולת העיכול, האם העיכול חל גם על כספים שהם בעוש, או רק על כספים שהם שמורים בצד כמו כספי פנסיה, או כספים ששמורים בתוך החשבון בקופות חיסכון לדוגמה, שהרבה יותר קל להקל, והרבה יותר קשה להקל כספים בעוש שהם בעצם
שמורים שם לצורך המחיה של הנתבע, ובנוסף מדובר בעיכול שתופס אך ורק דברים נוכחיים, עכשוויים, וזה לא תופס נכסים שהם פני עתיד שהנתבע יצבור. אז כאמור הנתבע רשאי לבקש לבטל את צווי העיכול, ואז יתקיים דיון במעמד שני הצדדים, והתובע צריך לנסות כמובן להשאיר את העיכולים על כנם, על מנת שהתביעה שלו תהיה שווה את הזמן ואת המאמצים, וכך אם בסוף ההליך התובע מנצח את התיק, הוא יוכל גם להיפרע בקלות, כי הוא כבר עיכל את הנכסים הרלוונטיים, שהם בעצם מהווים סוג של ערבות ורבון לתביעה שלו, ואז העיכולים הזמניים יוכלו להפוך לעיכולים קבועים באמצעות ההוצאה לפועל. תודה לכם על זמנכם, ואם יש לכם שאלות בנושא, אתם רשאים כמובן לפנות אלינו ונשמח לעזור.